שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי ביוטיוב. אני אבי, חובש רפואת חירום בדרכים, מלווה טיולים ומסעות שטח, ואני עושה את הסרטון הרביעי שלי. אז וואלה, חבר'ה, הצלחתי לעשות הישג מדהים. כשהייתי בשלישי, מה זה התלהבתי, עכשיו ברביעי, אני ממש גאה בעצמי. והסרטון היום, עכשיו, הוא בכלל לא מתוכנן. והסיבה שהוא לא מתוכנן כי הבאתי ציוד ספציפי לעשות סרטונים עליו. ועכשיו אמרתי, אם כולם עושים סרטונים על EDC, למה שגם אני לא אעשה סרטון על EDC? אז הנה עוד פעם מבלבלים לי את הראש. אז רגע, אני אעשה איתם שיחה ואני חוזר אליכם. אז אני חוזר אליכם, אז אני רוצה לעשות לכם סרטון של EDC, ואני מאוד מקווה שיפסיקו לבלבל לי את המוח. אז נתחיל. מי שמכיר אותי יודע שאני תמיד מסתובב עם חברה מאוד יקרה שלי, עם האקדח שלי. אני אף פעם לא יוצא מהבית ללא החברה הזאת. זה אחד. עכשיו אתם יודעים עליי, זה היה חלק מה-EDC שלי. בנוסף, ספרי פלפל, הרבה מלפני שאני אשתמש עם ידיים או עם בכלל איתו. אני אומר לזה, זה רק הרתעה. וזה, אם מישהו ירוץ אליי ויאיים עליי, אז אני אהיה כבר מוכן עם הדבר הזה בצורה כזו. אני לא אתן לאף אחד לאיים עליי, ואני לא אתן לאף אחד, אבל אם צריך, אז ספרי פלפל היום, זה, אתם לא יודעים כבר מה יוליד יום או דקה. קל וחומר, אם יש נשים, אז חשוב לתת להם כזה דבר. הבא בטוב. לדרמן רפטור, לדרמן סופרטור 300. כמובן פה אין אפילו כאיש עזרה ראשונה, כחובש רפואת חירום, כלא יודע מה. אלה דברים שאני נקרא הרבה פעמים בתאונות דרכים וצריך לחלץ אנשים, אז יש לי את הדבר הזה. יחד עם זה יש לי את המחזיק מפתחות. אני תמיד בא עם לא עם המפתח. עם זה אני מגיע לאירוע, עם זה אני יוצא מהבית, עם זה אני מוציא את העגלה מהסופר, ועם זה אני אמור לחלץ אנשים. מאוד מקווה שלא אצטרך לעשות את זה ושכולם ייסעו בשלום ויגיעו בשלום. יש בזה חותך חגורות, ויש בזה פה את המנפץ שמשות, ולצערנו הרב אנחנו שומעים הרבה פעמים מקרים כמו ששכחו ילדים ברכב. אז תמיד שאני עובר, אני לא משנה איפה אני נמצא, בסופרים, אני תמיד מביט לכיוון הרכבים, אם לא שוכחים איזה ילד וצריך לעזור. זה כבר משהו שתמוה בי כאיש רפואת חירום, כאיש ביטחון. עושה לי כבר, זה הכל מתחבר לי במכה אחת. כחובש רפואת חירום, כמתנדב במגן דוד אדום בעזרה ראשונה, ואני גם כונן של מגן דוד אדום, וככונן של מגן דוד אדום שנקראתי לטפל בדברים האלה, שבאתי לתאונת דרכים או משהו כזה, אני נקרא על ידי הדבר הזה. מוקד הכוננים קורא לי, אני בא, אני לא יכול לעזוב את הדבר הזה לשנייה. זה איך אני אקרא לזה, הכל קורה, זה התרנגול שעושה קוקוריקו בבוקר, אז זה עושה לי בוקר, צהריים ולילה. לך תציל חיי אדם, ואני שמח ואני גאה להציל חיי אדם, וכל הכבוד לאנשים שיושבים שם, וכל המוקד שלנו שהוא ארגון
מתנדבים, רובנו מתנדבים, וזה הכל בשביל להציל חיי אדם, ואני מאוד מאוד שמח. כדורים משכך כאבים כלשהו, זה גם שייך למגן דוד אדום, ככונן של מגן דוד אדום שאני נקרא לטפל באנשים, ואני מגיע, אז משכך כאבים כזה, אני לא אומר את שמו, אבל המשכך הזה הוא בא כדי לטפל באנשים. כחובש אני מאושר לתת את הדבר הזה ולהציל, פשוטו כמשמעו, כמו ששומעים את זה, להציל חיי אדם, זו תרופה שמצילה חיים. ויש לי את העולר הזה של אופינל. כשאני מדבר על EDC, זה EDC. ה-EDC בעצם זה כשאני כבר בשטח ורוצה להכין אוכל, ואני לא שייך עכשיו לאף גורם אחר כזה ואחר, ואני הולך להציל חיי אדם, וגם שם יכול לקרות דברים. ואני בא לי להכין סוף סוף אוכל, אז האופינל שלי, אני, קשה לי לצאת בלעדיה, אבל הכל ב-EDC משתנה מבחינת הליכה. אם אני יוצא ליער ואין לי צורך באופינל, לא אקח אותה. כל השאר כן אני אקח, זה לא משנה, כי אם יהיה שם כלב שיבוא לתקוף אותי, אז אני מדבר איזה כלב, איזה רוטוויילר שעכשיו עצבני ולא יודע, הבעלים שלו שחרר אותו וברח לו והוא ינסה לתקוף אותי, אז הספרי פלפל הזה גם כלבים עוצר, גם גורמים כאלה ואחרים. אז זה שלב אחד של ה-EDC שלי, זה שבלעדיו זה על החגור שלי, אבל אני אף פעם לא יצא בלי הדברים האלה. זה לא משנה איפה אני אלך, זה לא משנה מה שאני אעשה, תמיד יהיה לי תיק. אם אני יוצא לטיול ארוך טווח, אז יש לי את התיק חובש שלי, שבו יש את אותם דברים רק בכמויות הרבה יותר גדולות. ואם אני ביום יום מטייל, אז יש לי פה את התיק שלי, שאני לא צריך לסחוב כל יום תיק של 45 ליטר, אלא תיק של אופניים פשוט, שבו יש כובע ביטחון. אני לא, גם אם יהיה אירוע ביטחוני, לא נראה לי שאני אשתתף בו, ואני לא אשים בטח את הכובע. אני לא יכול... כשאני יוצא מהעבודה אני לא איש ביטחון. אני גם לא איש ביטחון. פנס, אני חובש, אז אני לא יכול להיות איש ביטחון. אני הגדרה של חובש, נכון? כובע ביטחון זה רק אם באמת נקלעתי למצב, בסיטואציה מאוד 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 מקווה שאני לא אתעכב בזה. אוגדן לכרטיסי ביקור. אז הכרטיסי ביקור שלי, מכירים אותם אוקיי. עתים, אין דבר כזה מדריך ללא עתים. אם כבר אמרתי מדריך, אז אין דבר כזה מדריך בלי מעביר מצגות וכזה דבר. must. 60-70 שקל מאיביי, משהו מדהים.
ערכה שאני תמיד צוחב איתי בכל מצב, קצת זיפרים, איזולירבן, פלנלית, אטמי אוזניים, שרוכים כאלה ואחרים. תמיד אם אני נתקע באיזשהו שלב לעשות איזשהו אלתור כלשהו, יש לי את הדבר הזה. אז כבר אמרתי, חובש רפואת חירום, מלווה טיולים, מסעות וכן הלאה וכן הלאה. אז דברים אמרתי, ומי שמכיר אותי ויודע, שורש, גם התיק הזה של חברת שורש, אוקיי? גם התיק הזה של חברת שורש, ואני גם זה של חברת שורש, והוא מכיל דברים ברמה לא גדולה, אבל הוא יכול לטפל בכמה אנשים. יש פה תחבושות, יש פה מגבונים, יש פה פדי גזה, פלסטרים כמובן לא חסר, תחבושות וסוביורים ופולידינים, ואפילו עוד איזשהו פינל חמוד. אוקיי, ויש פה מלא דברים טובים ואחרים שלא צריך להוציא אותם כדי לטפל באנשים, אבל אני מאוד מקווה שאנשים יהיו בריאים ושלבים ויעשו טיולים וייהנו. והשלב האחרון, חבר'ה, אני טייל, אוקיי? לפני שאני חובש. ואני אומר לכל אחד שיוצא מהבית שלו, הוא לוקח איתו איזשהו בקבוק מים, בקבוק סודה, כל בקבוק שהוא לוקח בשמחה, אחלה. אני, כשאני יוצא, לפחות זה מינימום 3 ליטר מים. אוקיי? חובה לשתות. חובה לשתות. רבותיי, אתם יוצאים לטייל, אתם רוצים להגיע הביתה בשלום בלי כאבי ראש, תחבשו כובע ותיקחו איתכם מינימום 3 ליטר מים. משהו עף לי על הראש. אוקיי? בקבוק מים, 2 בקבוקי מים שהוא לוקח איתו. יש היום תיקים ומנצעים לבקבוקי מים. אם כבר דיברתי על מים, הבאתי איתי סודה. זה בריא, חשוב לשתות. יופי, אז תשתו. אז זה ה-ADC שלי, זה אני, ואני שמח לעשות, אני חושב, אני צריך לרשום לעצמי איזשהו מכתב המלצה על עצמי. משקפי שמש, זה חלק מה-ADC שלי. אז אני ארשום עוד מעט לעצמי מכתב המלצה על זה שהצלחתי לעשות 4 סרטונים היום ולהוציא 5 סרטונים ליוטיוב. אני מאוד מקווה שאני אצליח את כל 5, ואני ממש כיף לעשות את הסרטונים האלה ונהנה. סוף סוף אני מצליח לעשות אותם, כי עד עכשיו הייתי עושה סרטון ומוחק, כי אף פעם לא הייתי מרוצה מעצמי. אני לא יודע אם אני מרוצה מעצמי היום, אבל יאללה, אם כבר עשיתי סרטונים, אז עשיתי על הלדרמן ועל הרפטור ועל השוואת סכינים, ועשיתי עכשיו ה-ADC שלי. אז עכשיו, חבר'ה, אני יכול חודש בלי לעשות לכם סרטונים. ואם נהניתם, ואם אהבתם, ואם אתם חושבים שצריך לעשות עוד סרטונים, על איזה סרטונים, אתם תגידו לי. אני מאוד מבקש, אם תוכלו לשתף אותי באיזה סרטונים אתם רוצים, אני מאוד אשמח. כל זמן שאתם לא משתפים אותי, אני אעשה איזה סרטונים שאני רוצה. ביי.